המשבר בעולם הפרינט מאיים בשבועות האחרונים על יציבותו של העיתון מעריב שעומד בסכנת סגירה. האם למשבר של העיתונות המודפסת תהיה גם השפעה על העיתונות החרדית? אנו רוצים להרחיב בעניין הזה איתך, הפרשן לענייני חרדים של העיתון סוף השבוע, חיים גריידניגר, שלום לך. שלום, שלום. תראה, נראה שהעיתונות המודפסת נמצאת באחד המשברים הקשים ביותר, האומנם? טוב, קודם כל אין ספק שעיתון מעריב, צריך לזכור לצד זה גם עיתון מקור ראשון, עוברים את אחד המשברים הקשים שעיתון מעריב חווה עד היום, והוא חווה לא מעט כאלו. אני יכול לספר לך שאנחנו, קבוצת העיתונאים שעסקו שם בסיבוב הקודם, כאשר העיתון היה בשליטת IDB, תחת הבעלים דאז מר נוחי דנקנר, גם אנחנו עזבנו כשבעצם העיתון נמכר לשלמה בן צבי, ורק לפני שבועות אחדים קיבלנו חלק מתשלומי הביטוח הלאומי בגין הפרשות שכר, כל מיני זכויות שהיו, שנזקפו לזכותנו ורק עכשיו קיבלנו אותם, אז אין לי ספק ש בעצם המצב של העיתונאים כרגע שנמצאים שם תחת סוג של משבר הוא קשה יותר. אם צריך לקחת את הנושא הזה, אתה יודע, להיבט היותר כללי שלו, אז אין ספק שאנחנו מתמודדים פה עם מציאות לא פשוטה, אבל היא מתפתחת ככל שהטכנולוגיה הולכת ומתפתחת, בעצם מייתרת את הצורך בלהדפיס את הטקסט, ובעצם מאפשרת לכל קורא לחוות גם חומר שהוא לא רק למשל וידאו או שמע, אתה יודע, או צפייה שברור שאי אפשר לשים אותם על גבי נייר, אלא גם את הטקסטים, הפלטפורמות שקיימות כיום מאפשרות לקורא לחוות אותם בצורה מאוד מאוד חווייתית. אנחנו רואים את המהפכה הזאת גם בתחום הספרים. מי היה מאמין שהיום בעצם אתה יכול לרכוש ולקרוא ספרים שלמים, ואנשים עושים את זה באמצעות אייפדים למיניהם ומחשבים. לכן אני חושב ש צריך להכיר במציאות ופשוט להבין שהעידן שבו אנחנו צורכים את הטקסט באמצעות הדפסה טכנולוגית הדפוס, זה עידן שהולך וייעלם ככל שהזמן יעבור והאופציות החדישות יותר יהיו יותר המוניות. וכבר היום אנחנו רואים את המגמה הזאת שכנראה מעריב הוא חלק מהעיתונים הראשונים במדינת ישראל שבאמת הולכים לשלם את המחיר ובצורה כואבת. האם לעיתונות החרדית יש פוליסת ביטוח, אולי בגלל שמירת השבת? תראה, במחשבה ראשונה זה קל מאוד לחשוב שאין שום השפעה לכל השינויים הללו, מהעובדה הפשוטה שבעתיד הנראה לעין לא נראה שיהיה איזה פיתוח טכנולוגי שיהיה מקובל על פוסקי ההלכה שיאפשר להשתמש בתכנים דיגיטליים בשבת. אולי, אתה יודע, יהיה עוד כמה עשרות או מאות שנים איזה פיתוח כזה, כרגע אין משהו כזה, ולכן אנחנו כנראה לעולם לא נוכל להשתמש בשבת בעצם בשום דבר שמצריך חשמל כדי להפעיל אותו, ולכן זה נראה על פניו שלעד העיתונות המודפסת תהיה אלטרנטיבה שעדיין תעבוד בתוך הציבור החרדי. אם ננסה לנתח את מה שקורה היום בשוק העיתונות החרדי, בעיקר בגזרה שאנחנו מדברים עליה, גזרת סוף השבוע, אז אני חושב שהאופציות שיש לקורא מתחלקות בין נאמנות אידיאולוגית, זאת אומרת אדם שקונה למשל עיתון המודיע או יתד נאמן או עיתון הפלס או עיתון המבשר, שאתה קונה אותם, אתה מציר שאתה שייך לאיזשהו פלג מסוים. צד שני, יש לנו את העיתונים כמו משפחה, בקהילה, מרכז העניינים, קו עיתונות, שהם בעצם משדרים על איזשהו קו שהוא כללי יותר ומיועד לכל הציבור, ובאמת מתחרים בממד של הכתבות היותר מרתקות, היותר מעניינות, שם יצטרכו לעבור התאמות ושינויים. יש היום, אני חושב שככל שיהיו יותר אלטרנטיבות במהלך ימות השבוע, וכאן אנחנו מגיעים למה שיש בעצם לאינטרנט החרדי להציע, אתרים כמו כיכר השבת ובחדרי חרדים, בעצם חוללו מהפכה מאוד גדולה סביב העניין הזה של צריכת התוכן. אנחנו רואים שבמציאות אין מה לעשות, אנשים נמצאים גם באתרים הללו וצורכים משם את התוכן שלהם השבועי, כדי שלבן אדם באמת יהיה עכשיו חשוב ללכת, להוציא את הכסף מהכיס, 15 או 20 שקלים, ולקנות את החבילת עיתון הזאת, באמת הוא צריך משהו שייתן ערך מוסף מיוחד, שונה, וזה מה שבעצם ישמור, מי שירצה לשרוד בתחום הזה, יצטרך לכוון את עצמו לשם. יש נטייה למולים של העיתונים החרדים לחלק אותם בחינם, יותר מאי פעם בעקבות המשבר הזה?
לא בטוח, תראה, רוב העיתונים, תשים לב, באמת חלק גדול מהעיתונים שעושים את המהלכים הללו, באמת נגררו לתוך העניין הזה בעל כורחם, זה לא שהם בחרו מרצונם החופשי להתחיל במהלכים הללו, אלא הם נדרשו לתת מענה למתחרים שהם חשבו או חששו שידרכו דריכת רגל גסה מדי לתוך קהל היעד שלהם, ולכן הם נאלצו לעשות פעולות אפקטיביות יותר כדי להגדיל את החשיפה למוצר שלהם. בסופו של דבר אני מאמין שהשוק יתקן את עצמו, מי שיהיה מספיק טוב וישרוד ויישאר, מי שלא כנראה שיצטרך להצטמצם. שוב, כרגע אנחנו מדברים על עיתונים, לפחות חלקם, חלק מהעיתונים שהזכרת, הם עיתונים גם שנותנים איזשהו מענה אידיאולוגי. זאת אומרת, בסופו של דבר לא שורת הרווח או ההפסד השנתית שלהם היא זו שמקיימת אותם, אלא גם אם הם מפסידים כסף לצורך העניין, יכול להיות שהם ימשיכו וייצאו ויזכו בעצם לתמיכה של פילנטרופים כאלו או אחרים שרוצים לתמוך ברעיון שהם בעצם מובילים. תגיד, האם יש מקום לעיתון חדש, או שהמגזר החרדי כבר רווי בעיתונים? טוב, על פניו נראה באמת שהשוק רווי, אבל מי שיסתכל טוב יראה שרבים מאוד מהמוצרים שיוצאים היום די דומים אחד לשני. אתה פותח מספר עיתונים חרדים ולא כל כך מצליח לזהות מה ההבדל, פחות או יותר אותם ידיעות, אותם נושאים, אותה צורת סיקור. אין ספק שמשהו שיביא חידוש מרענן יש לו מקום. מצד שני, זה לא יהיה כניסה קלה, אנחנו לא בעידן שבו מה שהבאת לאנשים הם קרו. היום יש כל כך הרבה אלטרנטיבות, יש גם כמו שאמרנו את האינטרנט, וגם בעיתונים יש אין ספור אפשרויות, כך שזה באמת צריך להיות משהו ייחודי ואיכותי, וגם משהו עם אורך נשימה. אין ספק שחדירה לתוך הציבור החרדי עיתון עם מוצר חדש בתחום העיתונות הוא משימה לא קלה, יכול להיות אבל שהיא אפשרית, אבל אין ספק שוב שבהמשך השוק יהיה חייב לתקן את עצמו, ועיתונים שידבקו, אתה יודע, בדרך הזאת של פעם, של להביא את הדברים בצורה קצת ארכאית ומיושנת, עלולים למצוא את עצמם אולי עם תהילת עבר, אבל עם פחות קוראים ומנויים. חיים גריידינגר, הפרשן לענייני חרדים של עיתון סוף השבוע, תודה לך. תודה רבה.